קובי ארנס, יקב ארנס. אני כרגע עושה את היין בשפיה, יחד עם שפיה, עם חלק מהציוד של שפיה, חלק שלי. אני התחלתי לעשות יין ב-2010. אני עובד עם ארבעה זנים, בעיקר עם סירה, שזה בעצם עיקר היין שלי. יחד לזה מצטרפים עוד בטי ורדו, קריניאן ומורוודרה. כל הזנים עצמם אני מגדל אותם בעצמי, במשק שלי, באזור בנימינה. בעצם מה שאני מחפש זה גרגר קטן, אני מחפש פירותיות, אני בוצר את הענבים לא מאוחר מדי, אני רוצה שיגיעו בהבשלה פנולית טובה, גם מסוכר יותר נמוך. אני בוצר סדר גודל של בין 13 ל-14, 14 פלוס, כך שאני מעוניין שהיין יהיה סביב ה-13.8 עד 14. אני משתדל להבליץ בעצם את הפרי, כאשר כל השאר מצטרף להם, אם זה החבית, חבית עצמה, שאני בעצם רוצה שהיא תצטרף ליין ולא תשתלט על היין. אני מנסה ליצור יין שהוא בעצם עם גוף טוב, עם גוף מלא, עשיר, עשיר בצבע, פירותי, כאשר העץ משתלב ולא משתלט. אתה רואה פה בעצם מורוודרה שבעצם תוסס במכל פתוח, שכל כמה שעות הולכים ועושים פאנץ' דאון. כן, עושים את הפעולה הזאת, בעצם מערבבים את הקליפות יחד עם היין, יחד עם המיץ. זה בקבוק שהוא חם, שהוא גדול, שהוא כבד, שהוא עוד פעם, התווית עצמה גם כן היא לא, היא מצד אחד בולטת, אבל היא לא בולטת מאוד, זאת אומרת היא לא רעשנית. זה בעצם מה שמאפיין אותי גם. אני טוען שבקרם מתחיל הכל, ואם מביאים בעצם חומר גלם טוב, השאר זה רק לשמור אותו, לכוון אותו, להכניס אותו לתוך היין, לקבץ אותם יחד וליצור את הברכה הזאת. אני אישית מאוד אוהב בלנדים, אני אוהב את החדשנות בטעמים, בחדשנות בארומות. אני אוהב בבלנד, אני אוהב שכל אורך הטעימה או לכל אורך השתייה של היין, היין משתנה, היין כל פעם צץ משהו אחר, מעשיר מאוד את החוויה. וזה יצר יין מאוד מעניין. יצא לי לעשות יין גם ברמת הגולן, מרמת הגולן, בהיותי ינן בקרמל, עשיתי את רוב שנותיי בעצם ביליתי בגליל וברמת הגולן. אני מכיר טוב מאוד את האזורים האלה, אזורים מצוינים. בוא נגיד שהזנים שאני עובד איתם פה, סירה, קריניאן, מורוודרה ופטי ורדו, לזנים שמצליחים יפה מאוד גם באזורים פחות קרים. הם רמת הגולן. אני טוען שזה קצת בזבוז לטעת ברמת הגולן או בגליל, מקום שאפשר לשים קברנה, ושם הקברנה הוא מצוין. חבל לשים שם פטי ורדו נגיד. פה הזנים שאני עובד איתם זה קריניאן, סירה, פטי ורדו, מורוודרה. עם השיטות גידול שלי יוצרים, באים בוא נגיד, באיכות מאוד מאוד טובה. לכל אזור יש לו את הייחודיות שלו. ולכל אזור יש את הטעם שלו, ואני בטוח שסירה מרמת הגולן וסירה מפה, הם שניהם יהיו מצוינים. בוא נגיד שבטעמים יכול להיות שיהיה קצת הבדל. הטמפרטורות פה לא עולות את במשך הקיץ, לא עולות את ה-34 מעלות, 33 מעלות. כך שבאזורים הצפוניים, רמת הגולן, גליל, טמפרטורות כאלה במשך היום בעצם עוצרות את התקדמות ההבשלה במשך היום, כי מאוד מאוד חם שם, וההתמודדות פה עם המזיקים ועם המחלות היא קשה, היא לא כך פשוטה. בגלל זה אנחנו עובדים פה עם פקחי מזיקים, אנחנו עובדים עם ציוד טוב, מרססים טובים. אני הכנסתי לפני 3 שנים מרסס דו שורה, אני חושב שהייתי בין הראשונים שהכנסתי באזור הזה. זה מרסס שמרסס יחד שורה אחת, זאת אומרת, זה כמו מכונת שטיפת מכוניות, וזה עוזר מאוד בסיפור הזה של להעמיד את הקרם ולהביא אותו לבציר בתנאים טובים. פה אנחנו בעצם עובדים במיכל פתוח. זה סוג של מיכל. המיכל הזה זה מיכל דולב, אבל זה יכול להיות גם מיכל נירוסטה. ומה שאנחנו עושים זה פשוט בגלל הכמות הקטנה, זה חדר עם מיזוג אוויר, יש פה 17 מעלות, כך שטמפרטורת הציסה נשמרת על 23 מעלות, 24 מעלות.
ומה שאנחנו עושים בעצם, כל כמה שעות אנחנו מערבבים את הקליפות. עכשיו, כל החלק הזה בעצם מכיל CO2. מהקליפות, כלפי מעלה, יש בעצם סמיכה של CO2 שבעצם מסיסה, כל הזמן מפיקה. כל הייצור גז, כן, שקורה בעקבות התסיסה של השמרים, מסתיים, הולך ופוחת. אז גם כל הגניחציה של הגז הולכת ופוחתת. והאפשרות רשומות במיכל הזה זה לעשות את הפעולה של הפאנץ', פאנץ' דאון, שזה עוד שיטה לחימבור קליפות תוך כדי תסיסה. אני עושה סדר גודל של בין 2,500 ל-3,000, תלוי בשנה. אני מיישן את היין בחביות בסדר גודל של שנה. רוב החביות שלי הם מבנות שנה והלאה, זאת אומרת, אני לא משתמש בחביות חדשות, טריות. אני כן רוצה לשמר את הפירותיות, אני רוצה לשמר את המאפיינים של הפרי ביין. כל שנה אני עושה לי את הבלנד שלי. את העינות שלי אפשר להשיג כרגע אצלי, קובי ארנס. אפשר למצוא אותו בנימינה במספר מסעדות, שאני בעצם, מה שאני מנסה בעצם לעשות זה שהיין שלי, שהוא יין מאוד מקומי, זאת אומרת, ענבים של המקום, ייצור מקומי, אני מקומי, עיצוב של מישהי מהמקום, חוץ מהבקבוק שהגיע מאיטליה, והפקק בעצם, הכל מהמקום עצמו, ואני בעצם מנסה להחדיר את היין במקום, מתחיל משם, במסעדות מקומיות, יש פה חנות יין מקומית,